אחרי נסיעה של על בסיס החשמל, קילומטרה של החשמל, הכניתי את הרכב, וראה זה פלא, אני לא מצליח לחבות אותו ואני לא מצליח להעביר למעלה. התקשרתי למנהל המוסך, ניסה לעזור לי, לא הצליח, אמר לי תפנה לחברת הגרירה. התקשרתי לחברת הגרירה, הם אמרו שעוד מעט תתקשר אליי מכונאי, ינסה לעזור לי, ואם לא, יגררו את הרכב. בינתיים אני העברתי את המסך למסך הראשי, הכנסתי למצב מוזיקה, וראה זה פלא, הצלחתי לצאת מהבוץ והצלחתי לחבות את האוטו ואחר כך להדליק אותו שוב ואפילו לנסוע. זה קורותיי היום.